אייל, ערב טוב. ערב טוב ושבוע טוב. כן. היום נדבר על שלום המשפחה. שלום בית. שלום בית עם שלום במשפחה. כן. תראה, שלום בית מתחיל בזה שכתוב שהשפה של הילד פה בשוק, מאיפה זה אם לא מאמא ומאבא. הרי התפוח לא נופל רחוק מהעץ. אם האבא ינשוף, מה יצא הילד? עכשיו צריך להבין שאם ניקח סיטואציה 10 בלילה, משפחה יושבת, אבא, אמא, 3 ילדים. טוב, הילדים הולכים לישון, האמא אומרת לבעל, לאן אתה הולך? הוא אומר לה, לא, אני קופץ פה לליקו. לליקו? מה יש אצל לליקו? משחק קלפים. משחק קלפים, פוקר. עוד פעם התערבויות. עוד פעם הימורים. לא, תראי, זה רק על $200, $300. עוד פעם על הימורים. הרי אתה הפסדת כל כך הרבה, יש לך ניסיון איתה. הוא אומר לאבא, לא, תשמעי, אני הולך, אני כבר חוזר. אתה הולך וכבר חוזר, אה? טוב, לילה טוב, הולך. הרי הוא לא שואל אותה והוא הולך. האישה, מה תעשה מסכנה? הבעל משאיר אותה לבד. מה היא עושה? מחפשת את כל המטורפות. אתי! את באה למטה? באה למטה? כן, אני באה למטה. היא גם גרושה אחת ינשופה. אחת ינשופית, שגם בעלה הולך לפוקר, והיא התגרשה לא מזמן, היה הולך לפוקר, הפסיד את הבית, הפסיד את הכל, והיא גרה פה בשכונה, בבית של עמידר. עכשיו הן יורדות, מרחלות, מקשקשות, מעשנות, לקים, ציפורניים, מה זה? משהו מפרק את המוח. וכל זה למה? כי הבעל הלך להמר, הבעל הלך לקלפים. עכשיו, אחרי שהיא מסיימת לדבר עם הבחורה, פתאום היא פוגשת את השכן. ניסים השכן. מה, ערב טוב, מה איתך? איפה אליקו? הוא הלך לפוקר עם החברים שלו. פוקר? בואי תקפצי לקפה. לוקח אותה, מנקנק אותה. אישה נשואה, מנקנק אותה. מה זה פה, מוכרים פה נקניקיות? רבותיי, מה זה הדבר הזה? בעלה הולך לפוקר, חושב שהיא נאמנה, היא יורדת מדברת, פוגשת מישהו שכן, רואה היא לבד בבית, קופצת לשכן, הוא מנקנק אותה. כל זה למה? כי אין שלום בית. הפוקר יותר עדיף על חיי משפחה, על הביחד. צריך לשמור על האישה, צריך לשמור על הגבר. הם צריכים תמיכה, אהבה, חיבה, חום. הם רואים הפוקר יותר חשוב, הקלפים יותר חשובים, החברים יותר חשובים. הוא כבר מתייחס לאשתו כבר כמו איזה סוכריה על מקל, טועם וזורק. אישה זה לא ככה, חבר'ה. ואז כתוצאה מזה באים בגידות, באים פיתויים, שכנים. הרי הוא אומר, השכן אומר, אם הוא הולך לפוקר ומעדיף את הפוקר על אשתו ב-10 בלילה עוד מוקדם, ויש לו כוח, אז איזה שלום בית יש להם? אז אני אנצל את המצב, כל הזאבים באים. הזאבים באים לכל מצב. הם דווקא נכנסים לכל חור, הם נכנסים, הזאבים. יש פרצה בגדר, הם נכנסים. מחבלים, מייללים ונעלמים. כמו בשיר. ככה זה השואלים, כן? זאבים, השואלים. למה? כי אתם פותחים פתח ופרצה לגנב, לשואל. צריכים לדעת איך לשמור על המשפחה, רבותיי. אבות יקרים, אמהות יקרות, כל הלקים, כל האיפורים, התסרוקות, הבגדים הזולים האלו, זה לא מתאים, זה לא תרבות של עם ישראל.
אני לא אומר לכם עכשיו תהיו דתיים, תהיו צדיקים, אבל ערכים, בסיס של משפחה, קצת לשמור על הטמפרטורה, שהאוכל לא יישרף. אז לא שורפים אותו, שמים טמפרטורה גבוהה. שמים דרגה נמוכה, דרגה יפה, שיבשל את האוכל. צריך לדעת איך לבשל את הבית היהודי. לבשל את הבית היהודי, שהתבשיל יצא טעים, ואז יוצאים ילדים טובים. ההורים יוצאים יותר טובים. מתייחסים לאישה בכבוד, לגבר בכבוד. לא, אני קופץ לשחק פוקר, קלפים. לא, יש לך משפחה, ילדים. איזה פוקר? מה, אתה מטורף? הרי זה מתכון לגירושים, אתה מפסיד גם כסף, אתה צובר חובות עם העולם התחתון, אחרי זה באים, מרביצים חווים לך קרש בראש, רוצים את החובות, רוצים את הכסף, אתה מסתבך, גירושים, בלגנים, צרות, מכות. לא צריך את זה, הלו. תחזור הביתה, הלכת לעבודה, הכל טוב ויפה, מה אתה צריך לבזבז את הכסף עכשיו? תחזור הביתה, אשתך צריכה אותך לידה. הרי כל זה נקרא נישואים. למה זה נקרא נישואים? להיות ביחד. שאתה נשוי לאותה אישה, חי איתה. בן אדם לא מתחתן רק בשביל על הנייר, להגיד הנה אני התחתנתי, אני נשוי. צריך לתמוך באשתו, להיות איתה, להקשיב לה ולגדל את הילדים ולחנך אותם. שלא יהיה לו אחרי זה מצב לא נעים בבית. הרי אתם יודעים, היום הרחוב מאוד מושך, הפיתויים מאוד חזקים, הפרחיות כבר עלתה על כל דמיון. אין כבר, האינדיאנים כבר יכולים להעתיק מאיתנו, האינדיאנים באפריקה, באמריקה אומרים, בוא'נה, מה אלו, מי אלו? בוא'נה איך הם מתנהגים, מה זה? יש אנשים מתנהגים כמו אינדיאנים, רבותיי, אינדיאנים! מקללים, מכות, סיגריות, לקים, איפורים, תלבושות. מה זה? הלו. מה זה? ואינדיאנים לא מתנהגים ככה, אינדיאנים. חבר'ה, תרבות של עם ישראל, יהדות זה לא ככה. ביהדות יש דרך ארץ, קדמה לתורה, ערכים, לכבד, תלבושת נחמדה. לא לקים ואיפורים, כל אחד שמה לי מילואים, מה זה הדבר הזה? מה ייתן לך, יהודייה יקרה? לא ייתן לך שום דבר אם תשימי עוד לק ועוד איפור ועוד תסרוקת. גם אם תשימי חצילים על הראש, את תישארי אותו דבר. וכל אלו שרוצות להראות את עצמן כיפות, הן מושכות רק את הזאבים ואת הציידים, הן לא מושכות את הבחורים הטובים, הן מושכות את המטורפים. והמטורפים חולים על הבחורות האלו, זה בשבילהם אטרקציה. מה זה? זה כמו דג לקרדה. מה זה? הם חולים על זה, הם שומעים אחת ינשוף. אני אגיד לכם, הרבה פעמים אני מדבר עם הרבה בנות, מנסות ללכוד אותי. אבל הבעיה, אין להם ערכים, אבל הבעיה, אני כמו רדאר. אני כבר קולט איזה בחורות יש לי ביד. ואני בורח ומתרחק, כי אני לא מטורף. למה? זה מתכון לאסון. ואני יכול להגיד לכם, הרבה בחורות צריכות להשתנות. כי הכל מתחיל באישה. הכל מתחיל באישה. אחרי כל גבר מצליח, עומדת אישה מצליחה. אז אם כן, אני רוצה להגיד לכם שתהיו חזקים ותשמרו על עצמכם. קצת צניעות, יופייך נמדד בצניעותך. ואל תשכחי, בלי להקים, בלי איפורים, בלי הופעות גרנדיוזיות. את לא מלכת אנגליה. איך שתהי, טיפוח זה דבר יפה. קצת להתייפייף, מקלחת, בגדים, הכל טוב ויפה, הכל מצוין. אבל בלי הופעות גרנדיוזיות. למשוך לכל מיני כאלו פטנטים, מועדונים, שטויות, את חמודה, את יפה, יקחו אותך איך שאת. את לא צריכה לשים חצילים על הראש בשביל למשוך. את בסדר גמור, יהודייה יקרה. אל תשכחי, יש הרבה זאבים בחוץ. אז אני רוצה להגיד לכם שבוע טוב, ולילה טוב, ושיהיה לכם כל הישועות, ותצליחו בכל מה שתעשו, ותקשיבו למה שאמרתי. לילה טוב.